עכשיו אנחנו נוסעים לפארק מייקון. יש פה חוויה לילדים. בסדר, בסדר. אוי, חברים שלנו הולכים לבריחה. אנחנו בפארק של ים. וואי, מי זה פה מתחת פטריה? בנת, תיזהר, בנת. לאט, לאט. Speak. Zeo, zeo, zeo. לבצע פה משהו מעניין, הולך למגלשה הגדולה ביותר, תכף אתם תראו, מצלם את זה עם הטלפון, הוא חסין מים, וגם אשתי מצלמת אותי מהצד השני.
וואי, אני משקשק. תאמין לי. זה קצת מפחיד. יש פה קצת תור של אנשים. קדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא, יו! וואו, אוטוטו זה קורה. הגענו עד לק... עכשיו זה מתחיל. עוד מגלשת מים, והפעם קצת פחות מפחידה מזו. בנה, תגיע! בנה, תכל הכבר, יובה! הנה זה מגיע! סמסונג, היי, שמונה, מסוגל למים. אחד הטלפונים, שווה. אני לא מתחרט שקניתי. יאללה חברים. נחמדה ביותר, פאפוס, קפריסי, מי שעדיין לא הצטרף לערוץ שלנו, כאן בין עד אבן חן, תעשו סאב לערוץ, ירשמו לערוץ, וקבלו חינם, לייק, ממני אליכם, ירשמו קדימה לערוץ, ונעשה את לייק, הסרטון. אמא! איך היה? כיף? לא, בסדר. כיף. מה עשיתי?
אתה לא יודע לאן אתה הולך. Say subscribe to the channel. It's for my YouTube. Vlogging. I'm vlogging, you know. Yes, thank you very much. חברים, מי שלא הצטרף לערוץ, זה הזמן לעשות סאבסקרייב ולייק לערוץ. מה זה? מממיה! עכשיו אנחנו בסטייל של החיים. זה הזמן להירגע. איפה הסיגר כשצריך? לא נורא, אתמול השתנו, לא נשתגע עם הסיגר. איי, איי, איי. אנחנו ביום ב', חלק שני של הטיול. אנחנו שבוע פה באי קפריסין, כמובן, מדינת קפריסין, the republic of Cyprus. אז יש פה מלון כשר, כפי שכבר אמרתי. ברשותו של מריוני כהנה, שעושה מעל ומעבר כדי להשיג חופשות כשרות, של אוכל כשר, לישראלים, ליהודים, לשומרי תורה ומצוות, ומאוד מהנה.
aqua park. עדיין זה לא נגמר. או, שמה זה נגמר. הנה הסוף מגיע. Lazy river, נער לעצלני. מצב שחוזרים באותו מקום, חלקים כל הסיבוב הזה זה נחמד, אפשר להמשיך פה שעות על גבי שעות ולפי זרם המים. או כן, צדקתי, זה נגמר בדיוק בהתחלה איפה שסיימנו את המעבובים שם למעלה. עושים לאותו מעגל. אחד אחרון, הולכים פעם אחרונה. For all the people who talk English in my channel, I'm going to the last one. I'm going to the last one. We met two people from Holland, Netherlands. Ronald and his spouse on this on the waiting line to the this thing, how do you call it, I don't know. And then finger, and finger. But this and this no. Yes, and you can put it. Do you have something? No, what to have? How can I? Maybe rope?
something to hold it, like this. Here. Look. If I put it here. I really hold it very... Keep it in your pocket. It's not negotiable. Double on the left side. I'll find a way. Find a way. Go. Okay. Done? Yeah. Let's go. Before you stay here, you sit slowly. You like this, you go up, the last one slide, you enter, it's family. You enter, heavy cover, slalom, after about 20 minutes around the river, relax. Ah, good. you sit here, slowly. Yeah, I did it. You enter the river. Lazy river. Yes. Lazy. Don't put your legs in the water. Yes, yes. Thank you, the juice. Yeah, but the water, small 20 minutes out of the river. Good. Relax. Rega. הפעם החמישי האחרון. ניסיון אחרון. ידיים למעלה. Thank you.
Kerala, how much? 20? Hemura, that's 20. You didn't tell me 20. What time are you? Если вы хотите, то все снова идем. כן, זה כלול, בטח, אני שווה את זה. זה ממש כיף. אז כפי שפורסם, ראיתם את הסרטונים מתוך האקרופארק הזה שעשיתי לכם. צילמתי במיוחד, השתדלתי. והיה פה סיפור עם הקטע שלא נתנו לי להיכנס עם המצלמה ביד. הייתי צריך לקשור את זה עם השרוך של הבגדים ליד. וזה הקטע, ופעמיים לא הצלחתי. לא צילם בפלאפון השני של סמסונג A8. בקיצור, יאללה, שיהיה יום טוב. עכשיו שעה 3:30, יום שני, חלק שני של הטיול. ביי.